שמש על הבוקר, הרחוב עומד, אב חושב עלייך. אתה תותר. שרית אמרה לי שאני אומר לי, כפר עליך, אתה ילד יפה. תגידי לי פסיע. אתה הגדול מכולם. בשביל לראות טוב ולראות בטוחה קמים, צריך, אף צריך לזמור. וזה עוד כלום, יש לו פה את השאהבה הלבנה, שזה סיום של כל גבר. כואב לי, כואב לי, כואב לי הגבות. כמו יוגה, כמו ספורט, כמו דברים כאלה, זה הרגע שלי, הטיפול פנים, זה ה... אני מרגיש הכי רענן בעולם. הם רואים מה זה? פיוו! צורף לי העיניים, אני מת. אני נותן כזה טיפול פנים ואני הכי מבסוט שיש. ואם אני לא עושה את זה, זה חסר. מרגישים שזה חסר. זהו, סיימנו. שלום לכם גולשי דה וויס ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעים נוספים שלנו, לחצו כאן, תירשמו לערוץ שלנו.